מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות ראש הישיבה, הרמים, התלמידים, השם עליכם תחיו. אני שמח להיות פה בישיבה, לא זכיתי הרבה פה להיות, זכיתי להכיר את ראש הישיבה, אבל צריך לבוא לפה יותר. אנחנו עוסקים 30 יום קודם הפסח, בהלכות הפסח, ואחת ההלכות הכי מרכזיות וחשובות זה שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שזה באמת שאלה לא פשוטה איך אדם עושה אותה. אני זוכר את עצמי בתור אבא מסתבך בזה קצת. איך אתה מספר לבן שלך את הדבר הזה, במיוחד שזאת הלכה שמופיעה בארבעה בנים, חכם, רשע, אתה, מי שלא יודע לשאול, אצל כולם מופיעה ההלכה הזאת. ויש דבר מאוד מעניין במצווה הזאת, שחייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, גם קודם יציאת מצרים. תגידו איך יכול להיות. מילא אחרי, אתה יכול לדרוש לבן אדם שיראה את עצמו כאילו יצא ממצרים, איך לפני. אבל זה דברים פשוטים. אנחנו יודעים שרבקה מבקשת מיעקב, קח לי שני גדי העזים, אחד כנגד קורבן פסח, אחד כנגד קורבן חגיגה. מה הפסח, מה חגיגה? עוד לא היה פסח בכלל, נכון? וברית בין הבתרים הייתה כידוע בפסח, וברית המילה הייתה בערב פסח, וההבטחה הייתה, ההבטחה ליצחק הייתה בפסח עצמו. זאת אומרת, יש שאדם צריך לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, לא רק בפסח עצמו, אלא גם קודם פסח. נגיד, מה שייך? קודם פסח לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים? צריך אתה לומר שיש איזה מהלך גדול של הברית שהקדוש ברוך הוא קורת עם עם ישראל, שכל אחד חייב לראות את עצמו חלק ממנו, והיא מתבטאת בברית בין הבתרים שקורית בליל הסדר, ככה שאומר על הפסוק ליל שימורים מול השם להוציאה מארץ מצרים, עוד מברית בין הבתרים אלוקים קראת ברית בליל הסדר. ברית מילה היא גם כן חלק מהברית הגדולה של ברית בין הבתרים. 13 בריתות נחרטו עליה, על התורה, על הארץ, על קיום העם, על שליחות של עם ישראל, על להיות לך לאלוקים, על המקדש, על הכל, על מלכות בית דוד, על הכהונה, על הכל. והברית הזאת היא למעשה דבר ציווה לאלף דור. היא קיימת כבר קודם בריאת העולם, אלף דורות. אלף דורות קודם מתן תורה. תתקעת דורות קודם בריאת העולם. והיא קיימת גם אפילו בימות המשיח, שעתיד להיבטל פסח, סליחה, עתידים אנחנו לשכוח את יציאת מצרים, לא עתיד להיבטל פסח. אני אחזור על המשפט. אנחנו יודעים שלעתיד לבוא כתוב, לא יאמר חי השם אשר אלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר אלה ואשר הביא את בני ישראל מארצות צפונה מכל הארצות, אז לא יהיה חג פסח, נכון? אבל אתה אומר, יהיה החג של אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארצות צפון ומכל הארצות. מתי זה יהיה? ליל הסדר. מי אמר? הרי זאת הברכה שאנחנו מברכים בליל הסדר, נכון? כן יגיענו השם למועדים ולרגלים באים לקראתנו לשלום. שמחים בבניין ערך ושמחים ששים בבניין ערך ושמחים בעבודתך, ששים בבניין ערך שמחים בבניין ערך ושמחים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר הגיע דמם על קיר מזבחך לרצון. איך יכול להיות? אם אתה אומר שעתידים ישראל לשכוח את יציאת מצרים,
אז איך בעתיד נוחה מן הזבחים ומן הפסחים? הרי העתיד לשכח יציאת מצרים, נכון? עתידים לזכור את הגאולה העתידה. אז איך נוחה מן הזבחים ומן הפסחים? לא היה פסחים עם פסחים. חייב אתה לומר שנוחה מן הזבחים ומן הפסחים על הגאולה העתידה. כי פסח זה משהו שמסוף העולם ועד סופו. זה ברית שמתחילה אלף דור לפני, והקדוש ברוך הוא גם שומר את בריתו לאלפים, לאלפי דורות אחרי. נוצר חסד לאלפים, לא אלפי שנים, אלפי דורות. זאת אומרת, זה מתחיל לפני, זה נגמר, זה אינסופי. זה בא לידי ביטוי בכמה הזדמנויות. חלק מההזדמנויות שזה מגיע לידי ביטוי, זה ביטוי גדול ביציאת מצרים, ביטוי גדול במעמד הר סיני, ביטוי גדול בכניסה לארץ, וביטוי גדול בגאולה העתידה. ולכן אנחנו מברכים בברכה של ליל הסדר, אשר גאלנו וגאל את אבותינו, כן וכולי. זאת אומרת, למעשה ליל הסדר זה משהו שכל אחד הוא חייב להיות חלק ממנו, ולכן אלוקים את הברית שלו הוא קורט עם אברהם, לכאורה היה אמור להיות מספיק. אלוקים לא יחל דברו, אבל הוא קורט אותה גם עם יצחק, וגם עם יעקב, וגם עם השבטים. כשהפסוק אומר, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם, זכרתי להם ברית ראשונים, שרוצה אותם אומרת, מצא, מה זה ברית ראשונים? אומר רשי, ומחמד לו במדרש, זה ברית השבטים. אלוקים גם קוראת קראתי ברית עם השבטים, וקוראת ברית עם עם ישראל במעמד הר סיני, וקוראת ברית עם עם ישראל בפרשת ניצבים, זה עוד פעם ברית שאלוקים קוראת עם עם ישראל, וקוראת ברית פעם נוספת, ברוך הבא, וקוראת ברית עם עם ישראל פעם נוספת כשהם נכנסים לארץ, בהר גרזים והר עיבל, ולמעשה כל ברית מילה היא למעשה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. והיא כל כך משמעותית, שאם אדם לא עשה ברית מילה, אל תעשה פסח. למה אל תעשה פסח? כי מה פירוש לעשות פסח בלי לעשות ברית מילה? זה לומר, אני זוכר את הברית שקראת את הריבונו של עולם עם האבות, אבל אני לא חלק. אתה לא חלק, אין לך במה לעשות. כל הרי לא יאכל בו. כל הרי לא יאכל בו. אין מצב שבו אדם יכול לומר, זה סיפור היסטורי. זה לא סיפור היסטורי, זה סיפור שלך. אתה חלק ממנו. השבוע, בשיעור של יום שני, הזכרתי שיחה שהרבי מחב"ד כתב בשנת תשנ"א, שבה הוא אומר לאנשים דבר פלא. הוא אומר שבכל ליל סדר אדם חייב לספר את הנסים שקורים בימינו. אבל זה כתוב במילים, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. הוציאנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאות. אנחנו. אז הוא אומר, אדם חייב בליל הסדר לספר על יציאת יהודי רוסיה. זה הדוגמה שהוא הביא. הניצחון של סדאם חוסיין. זה הדוגמה שהייתה בימיו, בתשנון א'. אז התלבטתי אם לא צריך לעשות חוברת תוספת להגדה של פסח.
אתה עושה הקדשה של פסח, אם אתה באמת אומר בניסים שקורים לעם ישראל, אתה אמור לספר כל מה שקורה בימינו. כך אתה יכול באמת לקיים את המצווה של דופקים לך בדלת, אומרים לך רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של חרית. אם אתה מספר, תודה, אם אתה מספר רק את הניסים שקרו אז, כמו כבר סיפרתי, כבר כולם מכירים, אבל כל המצווה היא שאתה צריך לראות את עצמך כאילו אתה יוצא ממצרים. אז זה דבר שקשור אליך, זה חלק ממך. אני חייב לספר את הסיפור שלך. טוב, אני לא יודע אם אני אספיק להוציא עד פסח הזה את ההשלמות להגדה של פסח, אבל אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, צריך לדעת את זה. כשאתה אומר השוי, גלם וגלת אבותינו, אתה יושב בהסיבה כי אתה חלק מהתהליך. כי גם איתך אלוקים קראת ברית וגם אתה חלק מאותה אמירה שבכל דור ודור עומדים היום לחלותנו, והברית היא שעמדה לאבותינו ולנו, אותה ברית שלוקים קראתי מאבות, ובזה אנחנו חיים וקיימים פה היום. יש איזה נושא הלכתי שעציתי לדבר איתכם עליו, שהוא לפי דתי חלק מהסיפור הזה. יש הלכה, מופיעה בשולחן ערוך, ואנחנו אומרים עליה, יד רבנה להמילתא וכאב רעלה. חכמים יודעים את ההלכה הזאת ולא כך, לא כך מהדרים בה. כתוב רש"י מביא את זה, זה מדרש, תנחומה, על הפסוק, ויתן על משה ככלותו לדבר עמו, שתי לוחות האבן, לוחות העדות כתובים באצבע אלוקים. למה כתוב ככלתו? אמר רבי לוי, אמר רבי שמעון בן לקיש, מה הקלה הזאת מקושטת ב-24 מיני תכשיטים? כך תמיד חכם צריך להיות פיקח וזריז ב-24 ספרים. הכוונה, 24 ספרים של התנ"ך. כן? וזה לא רק מדרש בתנחומה, אלא זה גם גמרא. הגמרא בקידושין אומרת, אמר רב ספרא משום רבי יהושע בן חנניה, מאי דכתיבי שננתם לבניך, אל תקריבי שננתם, אלא ושלשתם, לעולם ישלש אדם שנותיו, שליש במקרא, שליש במשנה, שליש בתלמוד. זאת אומרת, שליש מהלימוד שלך צריך להיות תנ"ך, תורה, נביאים כתובים. מישהו עושה את זה? שירים פה יד. שליש? שליש? כל הכבוד. מקשה הגמרא ואומרת, מי יודע כמה חיה? מה זה שליש? אתה יודע כמה תחיה? שתחלק שליש משנותיו? אומרת, הגמרא לא צריכה ליומי. מה זאת אומרת? יש בזה שני פירושים? יש פירוש רש"י, יש פירוש תוספות. כן? את הימים תחלק. אומר רש"י, שני ימים בשבוע תלמד תנ"ך, תורה לבין כתובים, שני ימים בשבוע תלמד משנה, שני ימים תלמד תלמוד, שבת תחזור על שלושתם, בסדר? מקשה עליו תוספות ואומר, אתה יודע כמה, באיזה יום בשבוע תחיה? אתה לא יודע. איך תדע? אומר תוספות, כל יום שליש, שליש, שליש. זאת אומרת, צריך להיות מדויק. אין מצב שאתה, נניח, אדם חי 90 שנה, בסדר? ואם היה נפטר בשבת, יצא לו פיקס, כן? שליש, שליש, שליש. אבל אם הוא נפטר ביום שלישי, אז הוא פספס יום אחד. מי יודע כמה חיה? אומר תוספות, אתה לא יכול לפספס אפילו יום אחד. תגיד כמה אחוזים זה יוצא? תגיד מבר מצווה עד גיל 90, כמה יש לו? 87 שנים? בסדר, שבוע, יום אחד פספס, לא יודע, מדויק, בדיוק שליש, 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 מה קרה? אני קורא לכם גמרא, כן?
וככה גם פוסק הרמב״ם. כיצד היה בעל אומנות ועוסק עם לחתו 3 שעות ביום, ובתורה 9 שעות, דוגמה, לפי דעת הרמב״ם, איך צריכים להיות בעלי בתים, כן? 3 שעות מלאכתו, מה עוד צריך יותר מזה? ובתורה 9, אותם 9 קורה ב3 מהם בתורה שבכתב, וב3 בתורה שבעל פה, וב3 אחרות מתבונן בדעתו להבין דבר מתוך דבר, שזה נקרא גמרא. הרבה מחלק לך את זה עם סטופר, כן? וכך גם פוסק השולחן ערוך. זה לא תגיד איזה רש"י, דרשה, מדרש תנחומה. חייב אדם לשלש לימודו, שליש בתורה שבכתב, דהיינו 24 כוונה ספרי תנ"ך, שליש במשנה, דהיינו תורה שבעל פה, ופירוש תורה שבכתב בכלל זה, שליש תלמוד, יבין וישכיל להחריד דבר מראשיתו, ויוציא דבר מתוך דבר, וידמד דבר לדבר, וידון בתורה, במידות שהתורה נדרשת בהם, עד שידע עיקר המצוות, ויח יוצא האסור והמותר, וכיוצא, בזה הדברים שלמדתי פי השמועה. שוב אני שואל מי עושה את זה. מה עם לימוד אמונה? נו, עוד שאלה, אבל לפני שאתה... החלק השלישי. החלק השלישי, אולי החלק הראשון. מפורש ברמב"ם, הוא כותב שם בהמשך, שפרדס הוא מכלל הדברים הללו. מה? הרמב"ם כותב שפרדס הרי הוא מכלל... פרדס מהדברים האלה, כן. פרדס, אולי אמונה. אולי אמונה. אבל עדיין, אני לא, אתה, אני מתחיל על הרישה. מי, איפה, מה? מי פה בקהל גמר את כל התנ"ך? פעם אחת לפחות. טוב, ממשיך הרמב"ם ואומר, באמת דברים אומרים בתחילת לימודו של אדם. אבל כשיגדיל בחוכמה, ולא יהיה צריך לא ללמוד תורה שבכתב, ולא לעסוק בתמיד תורה שבעל פה, יקרא בעיתים מזומנים, ודברי השמועה כדי שלא ישכח דבר מדבר דיני תורה ויפנה כל ימיו ללימוד גמרא לפי רוחב שיש בליבו ויישוב דעתו. כן? מאיפה המקור של הרמב״ם שהוא כותב את זה? זה כתוב בגמרא מסכת בבא מציעא שהגמרא אומרת לעולם אברץ למשנה יותר מן התלמוד. אז כולם מקשים. בהתחלה אתה אומר שאתה חייב שליש, שליש, שליש. ואיך אתה אומר, עולם יהיה רץ למשנה יותר מן התלמוד. ויש מי שאומר, תלמוד אין לך מידה גדולה מזאת. אז הוא אומר לך, הרמב״ם, יש הבדל בין תחילת לימודו לבין המשך לימודו. מתחילת לימודו, עד שהוא בקיא בכל, תלמד שליש, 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 מדויק. אחר כך, תהיה עסוק בעיקר בגמרא. וככה גם כן אומר הרמב״ם, התוספות, רבנו תם אומר בתוספות, שמה שאנחנו לא לומדים היום תנ״ך, כי אנחנו סומכים על תלמוד בבלי שהוא בלול במשנה, במקרא או בגמרא, ולשונו, וכך מביא אותו הרמה, ויש אומרים שבתלמוד בבלי שהוא בלול במקרא, במשנה או בגמרא, אדם יוצא ידו חובתו בשביל הכל. האם הכוונה של רבנו תם בתוספות זה לומר שאדם לא צריך להיות בקיא ב-24 ספרים? מה התכוון תוספות? תחילת לימודו או סוף לימודו? למה הוא מתכוון? האם מה שכתוב בגמרא או במדרש שאדם צריך להיות פיקח וזריז ב-24 ספרים זה לא מחייב? רק תלמד גמרא, ומזה תלמד את המקרא ואת הדברי... או כוונת רבנו תם זה אחרי שאתה לומדת את הכל. כמו שהרמב"ם אומר, אחרי שלמדת את הכל, ואתה כבר בקיא בכל, ואתה כבר יודע בכל, אז עיקר זמנך תקדיש לגמרא, כי בא כלול הכל, וזה מזכיר לך כל הזמן את מה שלמדת. וכמו שהרמב"ם אומר, אחרי שהוא כבר למד, יגדיל בחוכמה, כן? אז יקרא בעתים מזומנים תורה שבכתב ודברי השמועה כדי שלא ישכח את לימודו. אבל ודאי שבתחילת לימודו אדם צריך לפחות פעם אחת להיות בקיא בכל.
אם הוא לא בקיא בכל, הוא לא פיקח וזריז ב-24 ספרים, אז הוא לא קיים את משננתם לבניך. ששננתם לבניך שתהיה, ברוך הבא, שיהיה בקיא בכל. ברוך הבא, כבוד הרב. ארן על הריף כותב שלא כמו מה שראינו ברש"י ובתוספות, אומר השליש הזה לאו דווקא, ולאו דווקא שישלש ימותיו בשווה, שהתלמוד צריך זמן הרבה, ואף המשנה חמורה מן המקרא, אלא לומר שייתן זמן לכל אחד כפי הראוי לו. ועל כן, אומר התוספות, זה הייתה כוונתו של רבי עמרם גאון, כמו שאנחנו נוהגים היום בסדר התפילה, שקוראים פסוקים, פסוקי דזמרה, פסוקים מהכתובים, ואולי גם זאת הסיבה שחכמים תקנו הפטרות, כדי שגם אנחנו נהיה בקיאים. ואגב, אני רוצה לומר לכם, פעם בדקתי, וזה דבר מעניין לבדוק את זה, כמדומני, אם אני זוכר נכון את המספר, 3/4 מההפטרות עוסקות באופן זה או אחר בגאולתם של ישראל. ולכן, הברכות של ההפטרה הן ברכות שעוסקות במלכות בדוד. למה אנחנו מזכירים במלכות בדוד לברכת ההפטרה? כי כל ההפטרה נועדה לקבוע בתוכנו לא רק את ידיעת התורה, אלא גם את הידיעה של מאין באת, מאיפה באת, לאן אתה הולך, מה מהלך חייו של עם ישראל, מה עבר עליו, מה עובר עליו ומה יעבור עליו. זה מה כתוב בדברי התורה, נביאים וכתובים. ציפית לישועה. שתבין את מה, זה לא מספיק שאתה אומר אני אלמד הלכות ברכות, הלכות שבת, הלכות מגילה, הלכות פסח. אלא אתה אמור להיות חדור בתפילה שהקדוש ברוך הוא יקיים איתנו את בריתו. זה אמור להיות חלק ממך. לכן חכמים בחרו את ההפטרות, את הנבואות, שהן נבואות שעוסקות בגאולתם של ישראל, כדי שזה תתמקד, לפחות בהם תתמקד. אתה צריך באמת ללמוד את הכל. ויש, יש תשובה של הרב ווזנר, ששאלו אותו על לימוד תנ"ך. אז הוא אומר, מביא את החתם סופר, שהחתם סופר מספר שבתקופתו, בתקופת המשכילים, המשכילים היו עסוקים רק בתנ"ך. אמרו, משנה, הגמרא, זה תורה שבעל פה, לא רלוונטי. הוא אומר, ועל זה נאמר, מנעו בניכם מן ההיגיון. הפירוש, אל תתנו לילדים שלכם ללמוד תנ"ך לפי ההיגיון שלהם, אלא מחובר לפי פירוש חז"ל. אבל הוא מסיים ואומר, וגם שאנחנו מתחילים עם התלמידים לא שליש, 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 כמו שכותב הרמב״ם, כדי למנוע אותם להימשך אחרי המשכילים, כמובן שבמשך הזמן צריך אחר כך להשלים כל התנ"ך. זאת אומרת, זה שאנחנו היום לא לומדים ככה, אלא פרקים נבחרים, לפי הבגרות, זה לא פותר אותנו. כל אחד מאיתנו אמור להשלים את כל התנ"ך ולהיות פיקח וזריז ב-24 ספרים. כי אם אתה לא פיקח וזריז ב-24 ספרים, לא רק מבחינת את הבקיא לחידון תנ"ך, אלא זה חלק מההוויה שלך, זה חלק מהחיים שלך,
אז איך תתפלל על גאולה שלמה? איך זה יהיה אכפת לך? אתה לא יודע מה היה. אתה לא יודע מה עבר עלינו, ואתה לא יודע איך הגענו לגלות, ואיך הדרכים, מה מסלול הגאולה של עם ישראל. התפילה שלך תהיה קצת חלולה. המציאות שבה אתה תראה את עצמך חלק מתהליך הצמיחה של עם ישראל, היא תהיה פגומה, היא תהיה לא שלמה. אתה תעשה את זה כמו סיפור למה שהיה, לא סיפור למה שהווה. אבל אם אתה בקי ב-24 ספרים, בקי בנבואות שמתארות לא רק את מה שהיה בשעתם, אלא מה שהוא צריך לדורות, אתה מבין שחייך זה חלק מהנבואה. אני זוכר שמור אבא עליו השלום, הרב אליהו, היה תמיד מדגיש את מה שכתוב ברש"י על המילים ציפית לישועה. אז רש"י אומר להתקיימות דברי הנביאים, וגם היה מזכיר תמיד את מה שאומר הר"ן בימיך. ואני זוכר שהרב שילה זכרון לברכה, באמריקה שהיינו שומעים את השיעורים שלו, היה תמיד חוזר על הפירוש רש"י ועל הפירוש הר"ן הזה. ואני זוכר שפעם הראה לי רב אבי סמוטריץ' את המקור, אחר כך ראיתי את זה גם במקומות אחרים, אבל הוא הראשון שהראה לי את זה. אומר, שואל הסמק, מאיפה החובה של אדם לצפות לישועה? מאיפה החובה? ששואלים אותו בין השאלות הראשונות, ציפית לישועה? אז הוא אומר, זה כלול ב... ממרה הראשונה של, בדברה הראשונה של אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. אני הקדוש ברוך הוא לא רק נותן לך את התורה, אלא גם מנהל לך את ההיסטוריה. וכמו שהוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, ככה אני הוציא אותך מאיסור, מרוסיה, מסוריה, מכל המדינות. וזה כלול באמירה הראשונה של אנוכי השם אלוקיך. ושמעתי פעם פירוש יפה, סיפר לי רבי יעקב שפירא, בשם אביו, ברום שפירא עליו השלום, פירוש מבהיל פלא, ממש מתאים למי שאמר אותו. אתם כולכם מכירים את הגמרא על רבן יוחנן זכאי שיצא מירושלים, מגיע לאספסיאנוס. כולכם מכירים את הגמרא שמה, מפורסמת, מוכרת. ואז עומד רבן יוחנן זכאי לפני אספסיאנוס, שעומד להחריב את בית המקדש, אומר לו, מה הבקשות שלך? אז הוא מבקש שלוש בקשות. כן? הוא לא מבקש על ירושלים. ידוע מה שכתוב בגמרא. הוא מבקש יבנה וחכמיה. הוא מבקש שולשילתא דרבן גמליאל, שם מלכות בית דוד. והוא מבקש אסיתא דרבי צדוק. אז שואל הרב רום, אומר, כשהוא מבקש יבנה וחכמיה, כולנו מבינים היום למה הוא ביקש. כל המדרש הזה לא יכול להיות קיים אם בלי אבנים חכמיה, אם לא רבן יוחנן וזכאי, ואם לא רבי אלעזר ורבי יהושע, ואם לא רבי עקיבא, ואם לא רבי יהודה ורבי שמעון ורבי מאיר, וכל המשניות וכל הגמרא, הכל צמח מאבנים חכמיה, זה מובן. חכם עיניו בראשו, רבן יוחנן וזכאי היה חכם עיניו בראשו. שולשים את הרבן גמליאל, זה גם מובן. הוא אומר, אני צריך ללמוד את מלכות בית דוד. נכון? עוד יום אחד יבוא משיח בן דוד, אם אני לא שומר עליהם היום, שיהיו קיימים, ו... אז איך יצמח מלכות בית דוד? מי יוולד? אם זרע המשפחה הזה יקרת? מובן. אספת דרבי צדוק? מה זה כל כך? זה לכאורה אדם צדיק. באופן פרטי תרפא אותו, אז הוא יחיה עוד 10 שנים. מה זה כל כך משמעותי שאתה מבקש את זה מהספסיאנוס קיסר? תבקש דברים שהם... בסדר גודל כמו הראשונים. הראשונים, אתה אומר, זה דברים בסדר גודל היסטורי. אז הוא מבקש שני דברים בסדר גודל היסטורי ועוד דבר בסדר גודל פרטי. שאלה, לא? שאלה או לא שאלה? מציק לכם או לא מציק לכם? עכשיו מציק. הוא אומר, זה בקשה בסדר גודל היסטורי.
תקשיבו לתשובה שלו, תבינו מי זה רב אברום. אומר רב אברום, אומר רבן יוחנן בן זכאי, אני הולך להקים ישיבה עכשיו ביבנה. מה תהיה הדמות שיגידו כזה ראה וקדש? את מי הם יחכו? למה הם ישאפו? איזה דמות תהיה להם מול העיניים? הם עלולים לחשוב, אפשר לוותר על ירושלים בשביל יבנה. אפשר לוותר על הגאולה בשביל התורה. אומר רבן יוחנן בן זכאי, אני צריך שיהיה להם מול העיניים את רבי צדוק שצם 40 שנה כדי שלא תחרב ירושלים, עד שבקושי הוא יכול לאכול. הוא יהיה לב בית המדרש. אותו הם יראו. הם הזכירו תמיד שאני ביקשתי את הרפואה שלו. שכשיקום רבי אלעזר ורבי יהושע, יגידו, אנחנו נמשיך את רבי צדוק. כשיקום רבי עקיבא, אומר, אני אמשיך את רבי צדוק. גם כשהוא ייפטר, דמותו תהיה חקוקה בראש שלהם. מזה תיבנה ירושלים. מזה, מיבנה וחכמיה, משופשית את הרבן גמליאל, מזה נוטע רבן יוחנן בן זכאי את בית המדרש שלכם. את כל בתי המדרש של כל עם ישראל. וזה באמת גאונות לדעת לנטוע את הציפית לישועה בתוך בית מדרש, שלא חלילה יהיה בית מדרש שיוותר על הישועה. לצערנו אנחנו לפעמים פוגשים שמי שנה, לא שנה כל צורכו ולא שימש כל צורכו, שהתורה שלו היא לא תורה ש מושכת אותו לקראת גאולתם של ישראל. אנחנו בליל הסדר אמורים לחנך את הילדים שלנו למקום הזה. כל אבא אמור לחנך את הבן שלו מקטנותו לכך שאלוקים קראת איתנו ברית, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, וברית מיני בתרים, וברית מילה, וגם אתה חלק, וגם אני חלק, וגם הבן שלך יהיה חלק, וכולנו חלק מאותו מלך אחד גדול, שמתחיל קודם בריאת העולם, ויסיים מתי שיסיים, אם בכלל, ואנחנו חלק מאותו נהר דינור כזה ענק, של זרימה, של חיות אלוקית שפועמת בקרבנו, שהיא בעזר השם יתברך תהיה בבנייה בית המקדש ובמהרה בימינו, אמן ואמן.